שמי מירי גנד, אני גרה בקרמיאל. אני בחברה כ-22 שנה, אני טכנולוגית ראשית. מעצבת חולמת על איזשהו חלום מאוד מאוד מופשט, ואני בעצם צריכה לתרגם אותו שהוא יהיה מעשי לייצור המוני. ואנחנו עושים הרבה פנטזיות. זו עבודה מאוד יצירתית, זו חשיבה מחוץ לקופסה, זה המראה, העיצוב, הבד, ואנחנו מתעסקים על בשעה תחתונה, כביכול האור השני של האדם. אנחנו מייצרים לכל העולם, מקרמיאל, יוצאים כל המותגים האלה, כמו הוגו בוס, ויקטוריה סיקרט, קלווין קליין, שהם נראים באמת מאוד רחוקים, אבל רצוי שידעו שהכל נעשה כאן, בישראל. אני מאוד אוהבת את העבודה שלי. אי אפשר לא לראות את זה עליי. אני מאוד אוהבת את המוצרים שאני עושה. אני הכי נהנית לראות שמישהו קונה את המוצרים שלנו. זה עושה לי הרבה, זה עושה לי פלוס צמרמורת. תעשייה ישראלית, גאווה לאומית.